נאמר בתורה, ושמרתם את המצות. ורבותינו דרשו מהפסוק הזה, שצריכים לעשות את המצה שתהיה שמורה. לכתחילה, מצווה מן המובחר, לעשות אותה שתהיה שמורה משעת קצירה. דהיינו, כבר בשעה שקוצרים את השיבולים מן השדה, צריכים לשמור אותם שלא יבואו לידי חימוץ. והראשונים מעוררים שאפילו עוד לפני הקצירה צריך שמירה. מה הכוונה? יש מצב שהשיבולים, כאשר הם כבר בשלים מאוד, החיטים מאוד בשלים, אם נשאיר אותם ככה בשדה ויבוא עליהם גשמים, יחמיצו, אפילו שהם במחובר. לכן צריכים להזדרז, לקצור אותם כשיתבשלו ולא להניח אותם בשדות. היום ברוך השם מהדרים, קוצרים אותם עוד לפני הבישול הסופי שלהם. כשהם עדיין לחות, כבר קוצרים את השיבולים. וצריכים שמירה. כי אם נשאיר אותם בשדה ככה, כמו שרגילים להשאיר את התבואה, אז גם עלול לבוא הגשם על השיבולים האלה אחרי הקצירה, שעושים עומרים עומרים, ושעושים את הגורד בשדה, ויבואו החיטים האלה לידי חימוץ. לכן צריכים שמירה משעת קצירה. אבל בשעת הדחק, לא שמרו אותם משעת חיטה, משעת קצירה, אז מספיק ששומרים אותם משעת לישה. לוקח את הקמח, משעה שמערב בו מים, אז מאותה שעה נזהר מאוד שלא יהיה חימוץ. זה כל זה נכון בדורות הקודמים, שהקמח שלהם באופן רגיל לא היה בו חימוץ. אף על פי שאולי לטטו את החיטים במים, אבל לא שרו אותם במים. מה זה לטיטה ומה זה שריעה? לטיטה שרוחצים את החיטים לפני התחילה. זה מעיקר הדין לא מחמיץ אותם. רחיצה לבדה לא מחמיצה. אבל אם שורים את החיטים במים, עלולים לבוא לידי חימוץ. במציאות שלנו היום יש שריעה במים. לכן קמח שאדם קונה מהשוק זה חמץ גמור. אין שום היתר להשתמש בקמח הזה לא למצות ולא חמץ, הכל חמץ, גמרנו. אבל כשעושים את החיטים לפסח, היום רוב השמורה גם כן, זה שמורה משעת קצירה. כי אתם יודעים שהגידולים בארץ, היבול של החיטים בארץ, עיקרו הולך למצות. מה שמשתמשים לכל השנה כולה זה יבול חוץ לארץ. היבול המקומי של ארץ ישראל, רובו הולך למצות. אז שם יש השגחה על השדות, מיד עכשיו השיבולים כבר מגיעים לרמת הבישול המתאימה, כבר קוצרים אותם, שומרים אותם במחסנים יבשים, דואגים שהכל יעשה בצורה נכונה ומהודרת. יש עוד דבר שכותב הרשב"א, ושמרתם את המצות, שצריך שתהיה העשייה של המצות, הכל לשם מצת מצווה. בשביל מה? בשביל המצה הראשונה של ליל הסדר. המצה הכזית שאנחנו אוכלים בליל הסדר, שהוא מצוות עשה מן התורה, שנאמר ב-14 בערב תאכלו מצות, זה צריך הכזית הזאת שתעשה לשם מצת מצווה. כותב הרשב"א בתשובה בחלק א' סימן כ"ו, שאם עשו את המצות האלה גויים או קטנים שאין להם דעת לכוון, לא יצאו ידי חובה במצה הזאת. לכן מהדרים היום שאפילו בשעה שטוחנים את החיטים יש מטחינות שהן עבודת יד. שהטוחן את החיטים לפני שמתחיל לטחון אומר לשם מצת מצווה וטוחן את החיטים. וכל אחד ואחד שעוסק בעסק של המצה מהטחינה ועד שמוציאים את המצה מהתנור כולם עוסקים בה במצה הזאת לשם מצת מצווה. כולם מכוונים לשם מצה. ממילא אנחנו לא מבינים שיש מחלוקת לגבי מצות מכונה, האם זה נחשב שעשו אותם לשמה? כי המכונה עשתה את המצות האלה. המכונה יכולה לכוון, לעשות לשם מצת מצווה? אז לכן הייתה מחלוקת האם המכונות האלו הם המצות של המכונה, האם הן טובות לליל הסדר למצות של המצווה שאנחנו אוכלים. לא דנים עכשיו בשאלה אם הן קשרות לפסח או לא. זו הייתה שאלה אחרת בדורות הקודמים, היו מכונות איטיות, היה נדבק הבצק בגלגלי השינוע של המצות, היו צרות כאלה של חמץ במצות. היום ברוך השם המכונות מאוד מהודרות, אין את הבעיה של חמץ. אבל השאלה היא האם זה נחשב שעשו את המצה הזאת לשם מצת מצווה, כי המכונה עשתה את הכל. מההתחלה ועד הסוף המכונה עושה. נותנים את החומר ויוצא מצות בצד השני. זה הכל. היהודי כמעט ולא עושה כלום חוץ מלהדליק את הכפתור, לוחץ על הכפתור. אז יש אומרים שמספיק שאם הוא לוחץ על, לפני שלוחץ על הכפתור אומר לשם מצה מצווה, לוחץ על הכפתור ואז כל המכונה פועלת,
פחות מ-18 דקות כבר יש לך מצה מהצד השני, אפויה, או שנאמר, כל העשייה נעשה על ידי חשמל, על ידי מכונה רובוטית, לא על ידי האדם. זה לא כל כך מספיק שיהיה לשמה, זה מחלוקת. לכן, מצווה מן המובחר לקחת מצות עבודת יד לליל הסדר. למה? משום שהעשייה הזאת של עבודת יד, כל שלב ושלב של העשייה, כמו שהסברנו, מהתחינה, והליפוי של הקמח, והלישה, ועריכת הבצק, והכנסה לתנור, הכל נעשה על ידי יהודים שכולם אומרים על כל פעולה שלהם לשם מצאת מצווה. זה ודאי שהייתה פה כוונה לשמה. ודאי, כיוונו לעשות מצאת מצווה. אז לכן זו המצא היא מצווה מן המובחר. לקחת מצא עבודת יד. אבל אם אדם אין לו מצא עבודת יד, לא השיג, יכול לסמוך על הפוסקים שאומרים שמצאת עבודת מכונה, שהדליקו את המכונה ואמרו לשם מצווה, גם זה מועיד, ובדיעבד, אם אין לו מצא אחרת, יכול להשתמש במצאות האלה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.